שלום, ברוכים הבאים לעוד תוכנית של מבשלים מחוץ לקופסה. הפעם נכין קרם שנית. זה קינוח שעשוי מבצק עלים ופודינג. הוא לא מסובך להכנה והוא ממש טעים. אז נתחיל באפיית בצק עלים. הבצק הוא מגיע קפוא וצריך להפשיר אותו מראש. אחרי זה צריך לחתוך את הבצק כך שהוא יתאים לגודל של התבנית. מניחים את הבצק בתבנית ואז דוקרים בעזרת מזלג כדי למנוע בועות אוויר. אז נדקור אותו קצת. אוקיי. עכשיו נאפה את זה בחום של 200 מעלות עד שהבצק יזהיב. בדרך כלל זה ייקח בין 10 ל-15 דקות. בזמן שהבצק נאפה, מערבבים כוס חלב סויה קר עם 3/4 כוס אבקת פודינג מטעם וניל. אז נתחיל מהחלב סויה. ו3/4 כוס אבקת פודינג בטעם וניל. ואם אין לכם אבקת פודינג, אפשר להשתמש בקורנפלור. וגם נוסיף כף תמצית וניל. ועכשיו נערבב עד שנקבל עיסה חלקה בלי גושים. אוקיי, סיימנו עם הבלילה. עכשיו נעבור לסיר. אוקיי, נדליק את האש. עכשיו נבשל בסיר 3 כוסות חלב סויה. נשתמש בחלב סויה רגיל ולא בחלב סויה לבישול. עכשיו נוסיף כוס סוכר ומעט מלח. ונביא לרתיחה. את התערובת שהכנו קודם אנחנו נוסיף לסיר בזרם דק עד שמתקבלת רפרפת צמיחה יחסית. הרבה קצת. אוקיי, זה לא מספיק סמיך בשבילי, אז אני אוסיף ממש קצת קורנפלור. אוקיי, עכשיו נוסיף 50 גרם מרגרינה. אפשר גם מחמאה בשביל הטעם. טוב, אני אעבור למטריפה כדי שיהיה לי קל יותר לערבב. עכשיו אנחנו נבחש עד שנקבל קרם חלק. אוקיי, סיימתי לערבב. עכשיו אני אביא את הבצק עלים. נפריד כל ריבוע לשתי שכבות.
נשים שכבה הבאה של קרם על אחד העלים. עכשיו נשים את זה על צלחת יפה. אוקיי. ולקישוט נשים קצת אבקת סוכר. ועכשיו כמו תמיד ניתן לאחד מאנשי הצוות שלנו לטעום. מי אפשר להקריב? טו-טו-טום. שיר! בבקשה, תאמינה. טעים? ייי, הצליח לנו. מעולה. אז זה היה הקרם שניט, ועד לפעם הבאה, ביוש. אז בשביל מה כל זה? בזמן שצפיתם במתכון, נרצחו כ5 מיליון בעלי חיים המנוצלים בידי האדם, ואלה רק בעלי חיים יבשתיים. רבים נוספים חיים חיי סבל במשקים ובחוות. אתם לא חייבים להיות חלק מזה. העזרו במתכונים שלנו ובחרו בטבעונות. זה טעים, בריא ובעיקר מוסרי. לפרטים נוספים תיכנסו לאתר שבי.